בכיכר, בראש העין שם, עוצר אותי איזה בחור באוטו, אומר לי, הרב, אפשר אותך שנייה אחת בצד? אמרתי לו, כן, צדיק, כשאני פשוט ממהר לאירוע, אמר לי, כפר עליך רק דקה. אמרתי לו, טוב, חיים שלי, בוא, אחרי זה נעצור. אומר לי, הרב, אתה יכול לעזור לי? מה קרה, צדיק שלי? אני סובל, אני נשוי כמעט 3 שנים, אני סובל, אני בא לי למות. למה, חיים שלי, מה קרה? אומר, גם בשיעור שדיברת מה זה בכיתי, ראית, קלעת אותי? אמרתי לו, כן. אומר, תקשיב, אני באמת טוב לי עם אשתי, יש לי אישה טובה, טוב לי. אני מפרנס, אני גבר טוב, אני מרגיש בחורה טובה, באמת. אמרתי לו, חיים, מה השאלה, תגיד לי. אמר לי, אני פעם בשבועיים נמצא אצל חמי. שבוע אצלי, אצל אבא שלי ואמא שלי, שבוע, ככה סיכמנו. שבוע אצל ההורים שלי, שבוע אצל ההורים שלך. נדב, תקשיב. אומר לי, אני מגיע אליהם הביתה, מתיישב בשולחן, אני יודע שאני חצאת עם שריטה היום, רק אני לא יודע איזה שריטה הפעם. כל הזמן הוא אומר, אתה לא יודע מה אתה מדבר. אתה יש לך חלב על השפתיים. אתה עכשיו יצאת מהביצה. די, יש לך... מי היה? אפס. כל הזמן הוא אומר לי, תקשיב, תקשיב. תקשיב, תלמד. אולי תלמד משהו. הוא אומר, אני יושב עם, עם אשתי. אני כל השולחן בוכה בפנים, מבויש. יום אחד הוא אומר, הגעתי למצב שלפני חודש. כבר נשברתי, התחלתי לבכות. הוא אומר לי, נו, נו, תגידי, אתה, סליחה לביטוי, אתה קוף וו, קוף סמך וההמשך. מה אתה, אתה ילדה? מה תהיה גבר? קבל את זה, קבל את האמת ממי שאמרה. אומר הרב, אני לא יודע, מתנשא עליי, מתגאה עליי. אומר, השבת שלי הפכה להיות גיהנום, הרב. אומר, אתה באת לי בדיוק עכשיו על כיבוד הורים, מה אני עושה? אני שבת האחרונה, שהייתי אצלם, יצאתי, הדלקתי סיגריה, פעם ראשונה. בחיים שלי, אני מבית דתי מסורתי. בחיים לא חיללתי שבת, אבל לא יכולתי, הייתי, לא מצאתי את עצמי. ואני אומר, תראה מה זה עודד. רבנו בכי בן פקודה כותב, מי הוא אדם ירא שמיים? שהקדוש ברוך הוא אוהבו. אומר, מי שנחמד לאנשים למטה, שבכניסתו מצפים לו. ובכניסתו מצפים לו ובצאתו בוכים אחריו. זה אדם שנכנס אליך הביתה ואתה אומר, יש, הוא הגיע, וואי, חיכיתי לו, וואי, איזה כיף לשבת איתו. כל דקה איתו זה דבש, אתה מנגב, דבש, אתה נהנה. ושהוא יוצא, אתה אומר, זהו, לא, לא, אין סיבה לשבת. חבל שהוא הלך. אומרת הגמרא, אומר רבנו בכי, אומר, אם אתה אדם כזה ששמחים בכניסתך ועצובים בצאתך, ודאי שאתה אהוב בשמיים. אנשים אוהבים שאתה בא אליהם. אנשים אוהבים להתארח אצלך. הם מתארחים אצלך והם לא מרגישים שאתה מעליהם. הם מתארחים אצלך והם מרגישים שהם בעל הבית, שהם עקובים לך. אני יושב פעמים בשולחן שלי. מי לא יושב אצלי? כל מה שמישהו אומר, גם אם שמעתי מהפעם, וואו, איזה יופי, מה פעם ראשונה שמעת? האמת, האמת, שמעתי, אבל איך שסיפרת את זה, לא שמעתי דבר כזה אף פעם. איזה כיף לאדם כזה, שאתה יושב מולו, והוא מרגיש שהוא לא אפס, שהוא לא כלומניק. הוא מרגיש שהוא לא פחות ממך. יהיה לו כיף לשבת לידך. אומרת הגמרא, למה שנו הגאוותן אצל הקדוש ברוך הוא? למה? הרי כתוב, תועבת השם כל גבה לב. למה הגאוותן כל כך שנו אצל השם? כי מה כתוב? כל שנחמד למטה ואהוב למעלה. שאהוב למטה, נחמד למעלה. איך אני יכול לאהוב אותך אם הבן שלי למטה סובל ממך? איך אני יכול לחבק אותך שהבן שלי למטה בוכה ממך? איך אני יכול לאהוב אותך שאנשים למטה סובלים סביבך?